ברשות מרנן ורבנן, ראשי הארגון ישראל הצעיר וכל הקהל הקדוש שנתאספו ונתכנסו למקום אחד, בלב אחד, לזכרון שמם של הקדושים והטהורים השם ינקום דמם. כל דמי אחינו זועק אלינו מן האדמה הזאת, מהמקום הקדוש הזה שנתקדש בהזיית אדם. וקולם של ההרוגים נשמע מקצה העולם ועד קצהו, לדעת מה זה ועל מה זה נהפך ההיכל הקדוש הזה למזבח אדמה. קודשי קודשים נשחטים בצפון, ושמונת הנרות הללו קודשי קודשים הם, קדושים היו בחייהם וקודשי קודשים במותם. בתורה הקדושה נאמר, השמע עם כל אלוקים מדבר אליו מתוך האש ויחי. בפשוטו הכוונה היא, בני ישראל שמעו בהר סיני את כל האלוקים, ובכל זאת נשארו בחיותם. אולם השפת אמת מעמיק ומבאר פירוש אחר בפסוק. האם יש עוד עם כזה שרואה ומתבונן איך הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו מתוך להבות של אש, שהקדוש ברוך הוא תובע מאיתנו ומעורר אותנו, ואפילו הכי ויחי. אנו מצליחים להפוך את האש לחיות חדשה, להפוך חושך לאור, להתרומם ולהתעלות. בישיבה הקדושה נתעלו 8 קדושים, ועל כל בית ישראל להתעלות ולהבין את כל האלוקים המדבר אלינו מתוך האש. ישנם תקופות שעליהם אמרו חז"ל שהם בבחינת ואנוכי אסתיר פניי. הפסוק הזה הוא המשך לפסוק שנאמר לפניו, ואמרו על כי אין אלוקי בקרבי מצאוני כל הרעות האלו. וצריך להבין, הרי כשבני ישראל מרגישים שחלילה אם אין אלוקי בקרבי, הרי זה כווידוי. ומדוע מיד אמר להם הקדוש ברוך הוא, ואנוכי אסתיר פניי. וההסבר הוא, כי זה גופה, שיהודי מרגיש כי חס וחלילה אין אלוקיו בקרבו, הוא עצמו חיסרון. אין מצב שאין אלוקי בקרבי. או אותו האנוכי שהיה באנוכי השם אלוקיך, הוא אותו האנוכי שנמצא עמנו בזמנים של ואנוכי אסתיר פניי. שונאי ישראל בכל הדורות ידעו כי הכוח הרוחני של העם הוא הנותן לו כוח לעשות חיל. ועל כן פגעו בתורה, פגעו ברבנן, פגעו בתלמידיהם. הפעם לא פגעו רק בתלמידים, הפעם פגעו גם בעם ישראל עצמו. פגעו הכליים בטור ובבית יוסף, פגעו הכליים בראשונים ובאחרונים, וראינו איך אחד הכליים הגיע עד הפסוק וידום אהרון. ובאותם הפסוקים אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, בקרובה יקדש ועל פני כל העם מכבד. ומפרש שם הרשב"ם שהפסוק בקרובה יקדש מרמז על הקרובים שנשארו בחיותם, שעל ידי אמונתם וקבלת הדין בזה מתקדש הקדוש ברוך הוא, בהמשכיות של חיים שיש בהם בכל רגע ורגע קידוש השם. זה גם היה ניסיונו של אברהם אבינו, לקחת את בנך, את יחידך אשר אהבת, להעלות אותו לעולה, ובכל זאת להמשיך בחיים של אמונה בשם בכל זמן וזמן. והטבח הנורא הזה שלפנינו, שהאפרם צבור על גבי המזבח, הרי זה לא רק בקרובה יקדש, אלא על פני כל העם מכבד. כל בית ישראל כולו מרגיש את הקידוש השם הגדול שהיה פה, על פני כל העם מכבד, שבני הנעורים האלו מסרו את נפשם ונהרגו על קדושת השם שספר תורה בידם. וכולנו בלב אחד כאיש אחד לראות את קולות האלוקים שמדבר עמנו מתוך האש ויחי, להוסיף חיות ולדעת כי כולנו בני איש אחד אנחנו. אינני יודע איך אפשר להספיד תלמיד אחד, וכל שכן איך אפשר להספיד 2, ומאיפה אנחנו לומדים איך מספידים 8 חברים. אחד מן החבורה שמת, אמרו חז"ל שתדע כל החבורה. ומה נאמר ומה נדבר כשמסתלקים חבורה שלמה. אנחנו בתקופה של לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דבר השם. דבר השם הכוונה היא הלכה, דבר השם זו אגדה, דבר השם זה הקץ. הציבור מצפה למהפך,
בתוך עם ישראל, בתוך מדינת ישראל, בתוך כל לומדי התורה, אפילו אצל אלו שמלאים מצוות כרימון. פיתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לכם פתח כפתחו של אולם. אולם ישנם מצבים כאלו שהקדוש ברוך הוא מדלג גם על הפיתחו לי פתח כחודו של מחט. ושמעתי מאבי מורי זצ"ל על הפסוק ופסח השם על הפתח ולא ייתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף, שביציאת מצרים בני ישראל היו על סף מ"ט שערי טומאה רחמנא ליצלן, והקדוש ברוך הוא אמר להם ופסח השם על הפתח, אפילו על הפתח של פתחו של אולם, שהקדוש ברוך הוא אומר פיתחו לי ביציאת מצרים, גם זה הקדוש ברוך הוא דילג עליו, כי הכל היה בזמן יציאת מצרים בתרותא דלעילא. אולם כיום שהגיע כן המשחית אל בתינו, אין אנו פטורים מפתיחת הפתח שפיתחו לי פתח כחודו של מחט. לפני שבוע ביקרנו אצל אחד הפצועים, נפתלי, השם ישמרהו ויחייהו, ואז נודע לנו שנפתלי נהיה בן 14, והזמינו אליו את אחד היועצים כדי להסביר לו מה קרה לחבריו שנשארו פה בספרייה. איך אפשר לדרוש מילד בן 14, תושב שדרות, להבין מה קורה לחברים שלו באירוע טרגי היום ונורא כזה? ללא ספק, כל בית ישראל, כולנו ביחד, כאיש אחד, בלב אחד, חייבים להתעורר, חייבים לזעוק כלפי שמיים, אבל גם לא לשכוח לזעוק כלפי הארץ. וניקאתי דמם לא ניקאתי והשם שוכן בציון. הפירוש של הפסוק הוא כפי שמפרש הרד"ק, והשם שוכן בציון, זוהי הנקמה הגדולה ביותר. אומר הרד"ק, השם שוכן בציון מלשון שכינה, ושוכן בציון זה מלשון שכונה. כשאנחנו נדע לצרף גם את השראת השכינה באמצעות והשם שוכן בציון בהרחבה של היישוב היהודי בארץ ישראל, תהיה זו טיפה קטנה של נחמה שכולנו כל כך מצפים ומייחלים לה. ואנחנו מצפים בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יפסח לנו על הפתח ויוציאנו מאפלה לאורה ומחושך לאור גדול, אמן ואמן.